מאז הטבח שחמאס ביצע בשביעי באוקטובר, יש קמפיין שמטרתו להסיט את האחריות מראש הממשלה בנימין נתניהו ומממשלת הימין לתוכנית ההתנתקות. אחד הקשיים בלקבל תיאור מהימן ומלא על ההיסטוריה של תוכנית ההתנתקות ועל הביצוע שלה ועל המגעים הדיפלומטיים סביבה, נוגע לכך שבעצם אין לנו תיעוד היסטורי זמין, ובינתיים אנחנו צריכים להסתפק בכתבות, בזיכרונות שפורסמו בספרים ועוד. עם זאת, יש לנו כמה דרכים לנסות לעקוף את המכשולים הללו, ואחד הדרכים זה מאות מסמכים אמריקאים שהודלפו מתקופת ההתנתקות, שמאפשרים לנו, אני חושב, להתמודד בצורה יותר מושכלת ורצינית, הן עם הטענות מימין לגבי כך שהיא פגעה בביטחון המדינה, והן לגבי הטענות משמאל, שזה היה מהלך חד צדדי. אני חושב שעיון בתיעוד הזה, לצד חומרים נוספים שנצברו לאורך השנים, מאפשרים לנו בקלות די רבה להבין שהניסיון להצביע על ההתנתקות בתור האחראית הראשית לאירועים האחרונים, זה פשוט שטות גמורה.